שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום יש לנו כאן שתי חפיסות ושתי אופציות. אופציה מספר 1 ואופציה מספר 2. והנושא שלנו יהיה כזה. מה יקרה בימים הקרובים בחיים שלך? אנחנו בוחרים באופציה מספר 1. בואו ונבדוק. מה יקרה בימים הקרובים בחיים שלך? קלף שממהר, שתי קלפים שממהרים לצאת. בואו נבדוק. קודם כל יש איזשהו נושא כאן כלכלי, נושא כלכלי שאת מתמודדת מולו. כאן מראים לנו, יש קצת קשיים בעניין הכלכלי. אוקיי? אין כל כך הכנסה, יש קושי. וכאן מראים שיש תקיעות. כרגע יש תקיעות בחיים שלך. הכל כפו, תקוע. אז מה עוד? בואי נבדוק מה עוד. נאמר כאן שלפני שאת עושה איזה שהם צעדים, את צריכה קודם כל לתכנן טוב טוב כל צעד שלך. לתכנן לפני שאת יוצאת למסע לדרך. אוקיי? ברגע שאת תתכנני ואת תצאי לדרך, נאמר כאן שצפויה לך הצלחה. ברגע שאת מחליטה לפעול. יגיע כסף. את תקבלי כסף. אם את אמורה לעבור איזושהי כרגע ועדה או בית משפט או מזכורת 13 דמי הבראה, אם את צריכה לזכות איפשהו כסף, אוקיי? את תזכי בכסף וסכום יפה מאוד. גם אם את עובדת שכירה או כעצמאית, ייכנס לך סכום כסף מאוד מכובד. אל תדאגי. את הולכת לצאת מהמצב הקשה, המצב הכלכלי שהוא קשה, ומהתקיעות הזאת, ברגע שאת תתכנני טוב טוב איך את פועלת. אם נניח את צריכה לגשת לוועדה, את צריכה להכין את כל המסמכים, הכל, הכל ולהביא לבדיקה. אם זה בית משפט, את צריכה עורך דין שהוא תותח. אוקיי? ואת כן עוברת הכל בהצלחה, כי מובטח פה כסף. אל תדאגי, את נמצאת בהמון מאבקים פנימיים, את לבין עצמך. כל זה הורס אותך. כל המאבקים, כל הקונפליקטים, דאגות, זה לא עושה לך טוב. זה גם לא תורם לך, לא עוזר לך בכלום. היקום יעזור והיקום יגיש את מה שצריך. את צריכה פשוט לקבל. את צריכה להאמין ולקבל, להוציא מעצמך את כל הספקות שמפריעים לך. הספקות שלך, המאבקים, הם אלה שמעכבים אותך מלהגיע לשפע. ואת גם תהיי מאוד מרוצה. את תהיי מסופקת, מרוצה ממה שיכנס לך. הפרנסה, השפע, הכל. תהיי מאוד מרוצה ושמחה. זאת אופציה מספר 1. ועכשיו אנחנו נעבור לאופציה מספר 2. אופציה מספר 2.
מה יקרה בימים הקרובים בחיים שלך? מה יקרה בימים הקרובים בחיים שלך? בואי ונגלה. התחלה חדשה. התחלה. יש כאן התעוררות. יכול להיות את היית חיה באיזושהי תרדמת. את בטח יודעת במה מדובר. תכף אנחנו נגלה. והתעוררת לחיים, בוקר טוב. התעוררת לחיים. רוצים להגיד שאת מתחילה התחלה חדשה, דף חלק, דף חדש. הכל בצורה תאורה וטובה. וגם יש עלייך השגחה של מלאכים. זה יכול להיות מלאכים. השגחה של בורא עולם, זה יכול להיות השגחה, הכל, כן? מישהו מהנפטרים. ואת נכנסת לתקופה של זרימה, של הצלחה, של שפע. כן. אחרי שעברת איזשהו משבר וערס. בואו נגלה איזה משבר ואיזה ערס, למה זה מתייחס. מאוד יכול להיות שהיה עלייך עין הרע ואנרגיות מאוד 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 שליליות, ואת עשית ניקוי. היה פה אנרגיות שליליות, הקפדה, כללות, מאוד יכול להיות כל הדבר הזה. והתנקת, יכול להיות הלכת, עשית טיפול באופרת, ניקוי אנרגטי, ואולי החלפת מזוזות בבית. זה יכול להיות משהו כאילו פשוט, אבל לא באמת פשוט. כאן את מתחילה ממש התחלה חדשה בחיים שלך, יש פה שפע ויש פה זרימה. בעצם בחיים שלך הכל התחיל לזוז ולזרום, וכל זה אחרי משבר ואנרגיות ממש לא טובות ועין הרע. כן, את עברת אתגר בחיים שלך. עברת תקופה לא טובה שלא היית ישנה בלילה. שגם לא האמנת שאת יוצאת מהתקופה הזאת. נאמר פה שאת אישה מאוד חזקה, מאוד עוצמתית, מאוד יפה, מאוד חכמה. ובורא עולם, הוא עכשיו מפצה אותך על הכל, ואת נמצאת בתקופה כזאת שאת יכולה עכשיו לגמרי להגיע לשפע, לפריון, אפילו להיריון. זוגיות טובה, ממלאת אהבת אמת, זה הכל. הקלף הזה מסמן לנו שאת בתקופה שכל מה שאת תצביעי עליו, כמו עם מקלון הזהב, זה פשוט, זה קורה, זה מתגשם. זה מה שמראים כאן, באופציה מספר 2. יצאת לחופשי סוף סוף. יצאת לחופשי. את גם עברת תקופה של בגרות, את התבגרת, עברת ניסיון, עברת תיקון, והיום הנשמה שלך יצאה לחופשי. מה עוד? כן, את סגרת מעגל עם איזושהי תקופה שהיא לא נחמדה, והמשכת הלאה לתקופה הבאה. יש פה גם נשים, גברים, נשים, כל מי שצופה בסרטון, חלקכם גם זה יוצא שזה יכול להיות עוד אופציה שאתם טסים לחול, טסים לחול, מטיילים, עושים חיים, נהנים, גם אופציה כזאת כל התקופה הזאת. כן, עבר תקופה מאוד מאוד קשה, אבל כל הזמן הייתה עלייך השגחה. את אישה מאוד מאוד קדושה. יש בך קדושה, טהרה, את
שגם מסתורית, לא כולם מצליחים לקרוא אותך ולא תמיד מצליחים, אפילו גם קרובים לך. שמאוד עוצמתית, מאוד חזקה, את יכולה לשנות דברים על ידי מחשבות שלך. כן, את עברת קרמה. הייתה איזושהי קרמה שאת עברת אותה, זהו, את סוגרת מעגל, עוברת השלב הבא, וכל זה בעזרת הבורא. הבורא נותן לך כוחות לעבור הכל בהצלחה. זאת הייתה אופציה מספר 2. בנושא, מה יקרה בימים הקרובים בחיים שלך? אני מאחלת לכולם בשורות טובות, מחשבות חיוביות וכל טוב.